מוקדש לאור ומעיין מאילונה. אהוב מחלק לכן בלונים שזופים בקרקס, כשהרוחות מטיילות איתכן דומם במפרץ. מלאכים זורחים מעליו מן הדממה, כשהוא משורר תהילתכן כלולות ההתאמה. כי אתן אוהבות את פרחי העשב להריח, ומסרטטות את שפתיו במכחול המשיח. אתן שורקות לכן צלילים מארצות ים השפע, כשדמדומי האלים בער הישע. והוא ילחש לפרח האוהב אתכן לשמוע, שהוא מאוהב עמוקות בעיני הגלבוע, וישיר לכן הרחק על שורות הכוכבים, המשתייכים באמת ואמיתה לאלוהים.